הכישוף נראה כביכול כאילו כמו מעשה הקדושה, אבל אין בו עמידה במציאות. כל כולו מעשה שדים. הם עושים, איך הכישוף עובד? על ידי שהוא עובר איזה משהו, השד מביא לו לאותו מקום את מה שהוא צריך. כישופים יכולים לחולל פלאות לכאורה, אבל לכל זה מאחז עיניים. אין לזה שום קשר בינו לבין המציאות. הגאון מווילנה כותב, מה זה פה להם ולא ידברו? עיניים להם ולא יראו? אוזניים להם ולא ישמעו? ידיהם ולא ימישון? רגליהם ולא יהלכו? ויגיעו בגרונם? כמו הוא עושה עם כל שאלות האחפיים? תשמעו איזה הסבר יש לגאון מווילנה, מפחיד. מה זה פה להם ולא ידברו? מי לא יודע שפה להם ולא ידברו? מישהו חשב שהעץ מדבר? מה הם עושים? עץ ואבן. מי חשב שמעץ ואבן יצא איזה קול? תשמעו מה שאומר גם מבינה. דע לך, להבדיל מיליוני הבדלות הקרובים שהיו בבית המקדש, היה יוצא מהם דיבור. אולי חלילה יבוא אדם לומר מה ההבדל בין זה לזה. אומר הגאון מווילנה, דע לך, גם בעבודות זרות שאנשים היו עושים, היה יוצא קול מהפה שלהם, הם היו מדברים. נו, אז שואל הגר"א, אז מה ההבדל בין זה, להבדיל מיליוני הבדלות לבין הקרובים? זה מדבר וזה מדבר. זה מה שאומר הפסוק, פה להם ולא ידברו. הם לא מדברים עם תנועת הפה. הפה נשאר ככה, היה יוצא רק קול של כישוף מבפנים. אצל הקרובים זה היה חיות, אומר הגר"א, כמו של בני אדם. זז הפה, יש חיות, מדבר. ההבדל בין קדושה לטומאה זה חי, זה מת. רשעים מחייהם כראויים מתים. ההבדל בין קדושה לבין טומאה זה חי, זה מת.